הרימו לי בדיקה, היא אמרה לי, לי היא אמרה את זה, כן, אני בטוח בזה. זה היה בקול צלול כמו מים קוד צלולים, קול נעים עלה ברשת, איגוד של רחש וצלילים. לא לכספיתון נמצא הצעה מפתה, הצעה מתוקה, יחד את קשרנו וקשרנו להרקיד במחול הבדיקה. לא לקודקוד ולא למשנה, לא למברג ולא למגוון, ההצעה עלתה אליי, אל החפש, הקצת חפשן. זה שיושב פה בעמדה, זה שמגן על הגזרה, על המדינה, על האומה. כן, כן. אותה החמליסטית נותנת כאן הוכחה, נותנת חותמת, נותנת גושפנקה אמיתית, שלא צריך מאכלים או ריהוט על הכתף בשביל בדיקת קשר לא שגרתית. איך נשמע? אני שואל, מנסה לא להישמע נרגש מדי, לא להרחיק אותה ממני, לא לאבד אותה ב-57 התדרים הללו שמקביעים אותנו משיח נקי, פרטי, משיח אמיתי. איך המם קוף הזה דורש מאיתם להיות כה מאופקים, לדבר בשפת סתרים, לדבר נדבר במקום מילים? הרי איך אביע את הרגשות שלי לבדיקה בלי לבחור טוב טוב בדקדוק בכל מילה? כי אם אומר לה שליבי אליה חמים וטעים, או שכשהיא עולה בקשר אני שומע פסלים בגזרה, yeah. איך לבטא אליה אותי כאשר התקשורת בינינו היא רק בנוכחי? איך נשמע? אני זורק שוב אל קופסת הממסר. הפעם למילים נכנס קצת טעם של ייאוש. האם אני דואג או שאולי אחרי כל כך הרבה סבבים אני נהיה טיפה תשוש? אני קורא אלייך, קורא אל סטיבן, אל גוברין, אל רומח, אל כל אוק שלא תהי, או חמליסטית יקרה שלי, או את, שנותנת לקיומי האומלל פה משמעות שתזעקי בקשר פטיש חם, אם תהיינה סכנה שאמות. את, את, שבודקת מה איתי בכל שעה עגולה, שמטפחת את הקשר בינינו, דואגת שתמיד תהיה לנו אנרגיה, שתמיד נוכל עוד לתקשר, את דואגת שמשהו בינינו יחבר. אז תני לי את האלף, מלאך יקר שלי, אמרי את המילים שאני כה רוצה לשמוע, שאומרות שאת שלי, אני שלך, שלעולם הקשר הסבוך שלנו לא ייפרם או ייפתח, שאני יחיד בשבילך, שאני מספיק טוב בשבילך, שכמו שאת לי שירת המלאכים, גם קולי ערב אלייך, אלייך, אלייך. נשמע היטב, היא אומרת, בצניעות, ברוגע, היטב אני נשמע לה לכן קולי מטיב איתה, כלומר צליליי עושים לה טוב, טוב כנה ואמיתי, אני ולא אחר נשמע לה טוב, נשמע היטב לה. אנו יחדיו, אנו קשורים, סיפור של אושר ושמחה בינינו יש, סיפור על קשר מטופח, סיפור על אהבה עיוורת, סיפור כזה אינו נשכח. יקרה שלי, ממברנה שלי, אנשק אותך דרך המד, אחבק את כל גלי הרדיו שלך, אנקה את כל החלקים ב-77 המזורגג הזה, כי אני כמוך מטפח את הקשר שלנו, אני מאמין שמגיע לקשר להתפנק. רק שלא יחזור לשרור פה השקט הזה, הריק שיש פה, הקור שפה, הלבד של הבדד, הכל לא מיוחד. חמה לבדיקה, הלו? מישהו?